עכשיו מאבד את הכדור. רחמים עכשיו לוחץ. הכדור. רחמים עכשיו לוחץ. תודה, תודה. חילוף בהפועל אקו עם פתיחת המחצית השנייה. אחמד קסום עולה לשחק בעמדת המגן הימני, מחליף את דיה לבבידי. שלומי דורה רוצה תמיכה של המגינים בהתקפה. אחמד קסום. הכדור עכשיו למרכז. קרישטול צריך לצעוק לאחמד קסום, עזוב! עזוב, אינפורמציה בין שני שחקנים. אחמד קסום. יופי של כדור למורד אבואנזה. מהיר מאוד אבואנזה. אבואנזה בצד ימין. מחפש שחקן פנוי. מרים את הכדור לרחבה. שריק. משה, כי מראש הוא הלך. משה, מראש הוא הלך על ביתה כזו. כן. אבל בוא נתרכז. משה, אתה יכול להשוות את זה, משה, אתה יכול להשוות את זה ל... כדור מצוין עכשיו לאבואנזה. אבואנזה מחפש עמדת ביתה. הכדור עכשיו לקסום. קסום עכשיו מחפש שחקן פנוי. הכדור עולה לרחבה. פעם אחת. אל קסלסי. דמיאנוביץ' מסמן לו לאט, לאט, לאט. סולומון, עבירה. עבירה וכרטיס צהוב. דור מליחי עכשיו. בצד ימין. הכדור עולה לרחבה. פנקה עכשיו, פנקה עכשיו במרכז. מחפש שחקן פנוי. הכדור לקסום. קסום מעלה את הכדור לרחבה. עבירה. פוקסמן מסמן על יתרון. היתרון לא מומש. ופוקסמן מיכאלוביץ' עכשיו. לחץ של הפועל אקו בניסיון להשיג כאן הכרעה. מנחם קורצקי ורמת השרון כמובן שהסתפקו בתוצאת תיקו, תוצאה שתחמיא מאוד למנחם מול קבוצה עדיפה. אקו עד עכשיו בוני, אכזבה גדולה. מנסה, אבל הסגירה של רמת השרון עם צמד הבלמים טועף וגל מיו היא סגירה הרמטית. אקו מתקשה להגיע למצבים גם למין כניסתו למשחק של אדריאן רוצ'ט. צופפת, ההתקפה של אקו מאוד מאוד מסורבלת. ברנקו מיכאלוביץ' תוקע את המשחק. אין שטחים פנויים, כמו במקרה הזה בוני, אתה רואה, בכל פעם ששחקן של אקו עם הכדור, שני שחקנים של רמת השרון מתנפלים עליו. דווקא אקו הרשימה מאוד במסגרת גביע חיילוביץ' שתוקע את המשחק. אין שטחים פנויים, כמו במקרה הזה בוני, אתה רואה, בכל פעם ששחקן של אקו עם הכדור,
שני שחקנים של רמת השרון מתנפלים עליו. דווקא אקו הרשימה מאוד במסגרת גביע. מסכים איתך. זה מה ש... תראה, אסור לשכוח שאקו החמיצה כדור עונשין, הגיע למספר מצבים, זה משחק... כן, אבל... הנה, טעות עכשיו, טעות! אבואנזה יכול לנצל... הנה, טעות עכשיו, טעות! אבואנזה יכול לנצל את זה! יכול לנצל את זה, אבואנזה! אפשר, בוני, לדבר על מנחם קורצקי. אנחנו זוכרים את קורצקי לאורך השנים האחרונות בליגת העל. הוא תמיד אוהב להגן ולהיות אנדרדוג. עבורי הוא נתפס כמאמן מאוד הגנתי. יהיה לו אולי קשה מאוד מול קבוצות שהוא יגיע פייבורית, אבל מול קבוצות גדולות, בהחלט כנראה יותר נוח... כדור ארוך עכשיו של קסום, יגיע לאלקסלאסי. נשים לתוספת זמן בוני של שלוש דקות. שלוש דקות לאקו, להציל מבחינתה את המחזור הראשון ולנצח את המשחק. עכשיו אחמד קסום, בצד ימין. סיידר מגיע, מה קובע הכוון? חוץ, חוץ לזכות... הפועל אקו, אבל שוב פוקסמן עושה לו אוברולינג. איתך עוד פעם שיה, שתי דקות, כן, קשה לי, כל היום אני מסכים עם שיה. וזה חיזוק משמעותי, גיא בדש. בורחל. הכדור אל אחמד קסום. יגביע את הכדור לרחבה. הכדור עולה. נעדף על ידי הגנת רמת השרון. דקה אחת בלבד לסיום המשחק. קסום. יגביע את הכדור לרחבה. הכדור עולה. נעדף על ידי הגנת רמת השרון. דקה אחת בלבד. לסיום המשחק, כאן באקו. פוקסמן כבר מציץ בשעונו. אדריאן רוצ'ט מסמן לבור... אלקסלאסי ייקח את הכדור. האם פוקסמן שורק לסיום המשחק? שבחון, עבירה. על יוסי שבחון. שבחון ייקח את הזמן. מנוסה מאוד.